זוהר הקדוש דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם באידרא רבה, שור 35, עמודים קמ"ב עד קמ"ד. אנחנו בעמוד רל"ח, בשור הזה אנחנו מדברים את המשך מאמר האודנין. למדנו אתמול שהאודנין בחיצוניות הם באים למעלה מהעיניים. מדוע? כי כל העיניים וכל ההסתכלות היא באה רק מבחינת בינה, וגם השמיעה באה מבינה, אבל השמיעה באה מגר דה בינה, והראייה באה מזד דה בינה. והיות וגר דה בינה הם מבחינת סוד, שהם חסדים מכוסים, לכן השמיעה היא יותר גבוהה, וגם היא צריכה להיות כזו שאסור לגלות אותה לחוץ, כמו לאה, כמו הסוד. ולכן אוי למי שמגלה סודות, כאולי שפל אותם כצורה חיצונית ולא כצורה פנימית. כי מי שמגלה סודות הוא כאילו גורע את תיקון העליון, שניתקן לסוף הסודות בפנים, שלא יצאו לחוץ. הפרסה שהתקנה באוזן מאפשרת בתיקונים. א', שור העליון לא התפשט למטה, למקום שהוא אסור, וזה נעשה על ידי כך שהמלכות עלתה ועשתה סיום. והדבר השני, שיכול להעלות את התחתון העליון על ידי מנגנון שנקרא אחים בכורים. וזה מכיוון שהתחתון ירד לעליון, אז כשהוא הולך חזרה למצב של גדלות, אז הוא מעלה איתו גם את התחתון. זה מה שלמדנו פחות או יותר בשיעור הקודם. אנחנו מאות רש למד ח' תניא, בשעתא דצווחין ישראל באקה, ושרי מתגליין מעל אודנין, כדין איל קלה באודנין, והאונוק ודנטיף ממוחה, וחנש ממוחה, ונפיק בנוקווה דחותמה, ויתזר חותמה, ויתחמה ונפיק אשה, ותננה מאינו נוקווין, ומתארין כל גבורן ועבד נוקמין. עוד רש למד ח'. למדנו, בשעה שישראל צועקים מתוך צרתם, והשערות מתגלות מעל האוזניים, אז נכנס הקול באוזניים באותו הנקב שהמוח נוטף שמה. ואוסף מן המוח ויוצא דרך נקווה החותם, הוא מתקצר החותם, הוא מתחמם, ויוצא אש ואשן מנקווה החותם אלו, ומתעוררות כל הגבורות ועושות נקמות. הדבר הוא קצת קשה מה שכותב כאן, אבל הוא יסביר לנו את זה. פרש למתת יש הסבר ארוך של בעל הסולם, כולל מה שכתוב באות הזאת, אז נמתין לאות רש למתת, לאות הבא, ונראה את הפירוש. רש למתת. רש למתת. ועד לנפקין מעין ונוק ואין אשה ותננה, סליק ארוכה ללילה ובטש ברך הדמוכה, ונגדין טרן דימין מעיינין, ונפק מן חירוי, תננה ואשה. בארוכה לה, דנגיד לון לבר. ומטרם שאש וענן יוצאים מנוקווה החותם, עולה הקול ההוא למעלה. ובוטש בריח של המוח, ברוחניות של המוח, מבחינת החוכמה. ונוזלות שתי דמעות מן העיניים. ויוצאים מן נחיריו, אשן ואש, בכל ההוא הממשיך אותם לחוץ. שוב אנחנו רואים, כמו כתב חידה, מפרש לנו בעל הסולם. פירוש. בשעה שהיוד יוצאת מהאוויר. מתי זה קורה? בא אור הפסג מלמעלה, בא אור גדול, וגורם
לפרסה לאפשר שהרצון לקבל, שהמדרגה תחזור לגדלות. והרצון לקבל שוב יהיה משומש, כמובן לא במקומו, אלא בעלייה. אז בשעה שהיוד יוצאת מהאוויר הבינה ויוצאת לגר דה חוכמה, בסוד האוויר שחזר להיות אור, אז איך קוראים למצב הזה? שורוק. אז האור, אז שולט קו שמאל בסוד נקודת השורוק. המצב הזה נקרא מצב של השלמת כלים. דיינו, יש רצון, מצד הרצון הוא רצון שלם, אבל אין עדיין חסדים, זה קו שמאל. במצב הזה נמשכים דינים קשים לישראל. מאיפה? מהשליטה של קו שמאל, שמשם באים כל הקליפות. וזה שכותב, בשעה אתה דצפח לישראל באקה. בשעה שישראל צועקים מתוך צעקתם, מתוך המועקה שיש להם, מתוך הצרה. ושערי מתגליין, מהלודין והשערות, מתגלות מעל האוזניים. כי אם יציאת היוד מהאוויר, הבינה, נפנות השערות מעל האוזניים. למה? שאז שולד השמאל בדינים גשים. ועל כן צריך לזירנפין, צריכים לזירנפין שיעלה לבינה בסוד קו האמצעי. וייחד בדקבים זה בזה. כי מה התחושה שצריכה להיות? כמו קווים מקבילים, שיש בית קווים ימין ושמאל, וצריכים שזירנפין, דיינו התחתון, יעלה בסוד תלת מחד נפקה. שהגימל קווים יהיו נובעים מהאחד שיעלה מלמטה. והחוכמה שבשמאל הבינה תתלבש בחסדים שבימין הבינה, שיהיה קו אמצעי. אז מסתכלים הדינים זה קו שמאל, ומאירים שניהם בסוד הרחמים. דהיינו בסוד גימל קווים חב"ד. אומנם, אין זירנפין עולה לייחד בית קווי הבינה, אלא על ידי תארותא דלתתא. זאת אומרת, שנשמות הצדיקים, עם ישראל, כאשר הם מתפללים מלמטה ומעלים ביקוש, אז זירנפין עולה למעלה כדי לחבר את בית הקווים. אז צריך את התפילה מלמטה. זירנפין הוא השורש של עם ישראל. אז אם מעלים בצעקתם מלמטה, אז על ידי כל תפילה, ישראל, העולה ממטה למעלה, ממדרגה למדרגה, בסוד אחב דעליה, כמו שדיברנו בסוף השיעור הקודם, אז בדרך בוקעות כל הפרסאות, עד שגם האקימא דאודנין נבקע ומעלה כל התפילה לפנים לנקב האוזן. מה זה הפנים הזה שנקרא נקב האוזן? לנקבה, שהיא נקראת זד הבינה, ששם היא נקראת הנקבה של האוזן. ושם נעשה הכל למען לזירנפין. וזירנפין עולה לבינה. הוא מייחד בית הקווים של הבינה זה בזה. זאת אומרת שכל התפילה למטה היא צריכה להביא את המציאות של זירנפין, יתאפשר לו לעלות למעלה. כי אם יש פרסה לרוחב ולא באלכסון, אז זירנפין לא יכול לעלות למעלה. אבל בזכות התפילות למטה מקבלים את האלכסון של, של בינה, של האוזן, ובזכות האלכסון של האוזן, אז הקול של התפילה יכול להיכנס לאוזן העליונה הזאת, שזאת אומרת שזירנפין מתעורר
ומעלה קו אמצעי, ביקוש לבית קווים. לבית הקווים שיעשו, שיתאחדו ביניהם. ואז יוצאים ג' קווי חב"ד בתוך הבינה. שזה נקרא, הג' קווים האלה שהם נקראים תלת וחד נפקי. משום שזה רמפין, גרם יציאתם, אז כל מה שהתחתון גורם לעליון, אז גם התחתון זוכה לו. אז יוד בזירה פין גרם לזה. אז מקבל אותם גם הוא, בסוד תלת נפקי וחד. חד ותלת קיימן. האחד שגרם לזה מתקיים בגימל קווים. וגימל הקווים האלה נמשכים לגימל חללי גולגלתא דזעירנפין. וכיוון שכל התפילה גרם שזעירנפין יעלה למעלה לבינה ויקבל ג' מוכין חב"ד, זכה בהערתם גם הכל, כי זה הכלל, שכל שיעור האור שהתחתון גורם לעליון, זוכה בו גם התחתון. ולפיכך. אלו ג' מוכין חב"ד, שקיבל זעירנפין על ידי כל התפילה, נוטפים משם אל נקב האוזן, ששם כל התפילה. יוצא שבאוזן נמצא כל התפילה, על ידי זה שבא ביקוש חזק מלמטה, שגורם לכך שהפרסה תהיה באלכסון, וכל התפילה יוכל לעלות לזד הבינה. ששם נקב האוזן. ששם כל התפילה, וגם הכל מקבל הערת ג' מוכין אלו. זאת אומרת, כדי שהאדם יוכל לשמוע בצורה אמיתית, דהיינו פנימיותו השלמה במוחו, ישמע בצורה אמיתית את הרצון שלו, אז הוא צריך לעלות כזה ביקוש למעלה. כי אם אין לו רצון, אין לו השתקעות לדבר, אז הוא לא שומע את הדבר. וכעובדה, בתומה אנחנו רואים שכשאנחנו משתוקקים למשהו, אז אנחנו שומעים את הדבר טוב ומבינים אותו טוב. אבל כשאנחנו לא משתוקקים למשהו, גם כשאומרים לנו אותו הרבה פעמים, לא שומעים. אם היינו שומעים, זה היה יורד ללב. אלא שהפרסה נשארת סגורה כשמשהו לא מוצא חן בינינו, ואז אנחנו לא שומעים אותו. כדן, אייל קלה באודנין בהוא נוקווה דנטיף ממוחה. שאז עולה כל תפילת ישראל המתפללים מתוך צרתם. באותו נקב האוזן, הנוטף, בו, שנוטף בו מן המוח, ונעשה שם מן לזעירנפין. למה? כי רוצים להפעיל את זעירנפין. שמה יעשה? יעלה לבינה. וייחד שם, בבינה, את השמאל עם הימין. ביצעו ג' קווין חב"ד. זה אותו הסבר כמו קודם, הוא רק ירד קצת יותר למטה, ומראה למה. זה תלוי בקול של עם ישראל, של תפילת ישראל. ובסוד חד מתלת קיימן נמשכים לג' חללי גולגלתא דזעירנפין. וכיוון שכל התפילה גרם ג' מוכין אלו לזעירנפין, זוכה בו גם הכל. ועל כן נוטפים ג' מוכין אל נקב האוזן, ששם כל התפילה. והכל מקבל אותם. זה כתוב וכאן שבמוחה, שהכל אוסף הערת המוח. אומנם אינו יורד למקומות דרך נקב האוזן, כי האוזן סתתים, הוא לבר, אלא שיוצא דרך החותם, האוזן הרי אמרנו שהוא רק מקבל ולא מוציא. אז איך יצא כל מה ששמעתי? יוצא דרך החותם. שהחותם למדנו שהוא מבחינת קו אמצעי, שהוא וג דה חוכמה. זה שכתוב ונפק בנוק ודה חותמה. שמידת הקבלה אינה מבחינת אוזן, שהוא גר דרך חוכמה, אלא מבחינת חותם שהוא וג דרך חוכמה. ולכן הוא יוצא דרך החותם ולא דרך האוזן חזרה.
כבר ידעת. שאם יש דינים ויש רשעים, אז אור חוכמה לא יורד. אומר, אין החוכמה מתגלית אלא בזמן ירידת הדינים על הרשעים. הממשיכים, החוכמה ממעלה למטה. אז הוא אומר, אם אני רוצה לתת לעם ישראל שיתפללו, הערה, יש קצת סכנה, כי יכול להיות שיש רשעים שירצו לקבל את האור הזה. אז מה עושים? מאירים גם הערת קו שמאל כדי לפגוע ברשעים. אז מתעוררים בחותם הדינים דסום כבוכמה, דינים מצד האדום והשחור, שיש בה מקו שמאל. זה שכותב, ויזהר, חותמה מתחמם, מתקטן החותם ומתחמם, ונפיק אשה, ויוצא אש, ותננה מאינו נוקבין, ותננה אשן, באלו הנקבים. מתארן כל גבורן מאינו נוקבין, ויוצאים כל הגבורות מאלו הנקבים, מבית נקבי החותם. ואז יחד עם כל אלו הגבורות והנקמות היוצאים מן החותם, שיורדים על הרשעים, יורד גם כל התפילה. וזה מה שרצינו. הוא יורד עם מערת החוכמה והרחמים שבה. הוא מגיע לישראל. ואז הרווחנו. אז כשמעלים תפילה, גורמים לשני דברים. גורמים גם לכך, שתהיה נקמה על הרשעים, למניב אל ה... איך אנחנו אומרים? למניב אל המלשינים, אל תהי תקווה. כל הצדים כרגע עובדו. אז התפילה היא גם למגר את הרשעים, אבל גם לתת לישראל חוכמה בלבוש של חסדים, כפי המגיע להם, כפי ידו, כפי מתנת ידו הרחבה. ובכדי שלא נטעה לומר שישר מן האודין יוצא הכל לחותם. למה? שזה לא בסדר המדרגה. כי הסדר הוא שמאודין, שאין חב"ד, בא הכל לעיניים, ששם חסד וגבורה. ומהעיניים בא הכל לחותם, ומחותם יורד למטה. למה זה הסדר? כי העיניים מתחת לאוזן, כי האוזן הוא גר, ועיניים הם וק. ולכן צריך להינתן דרך העיניים ולא דרך החותם. אבל העיניים הם בית, דרך העיניים ולא דרך האוזן, אבל העיניים הם בית קווים. גם בית קווים אפשר לתת, אז הם צריכים להתאחד, לרדת לבחינת קו אמצעי לחותם, שהוא מבחינת וק דרך חוכמה, ואז הם ניתנים דרך החותם. לכן מעינין בא הכל לחותם שהוא קו אמצעי. ומחותם יורד למטה. וזה שכותב, ועד לא נפקין, ועד שלא יוצאים, וכו'. סליקה הוא כל הלאלה, ובטש ברכה דמוכה. דהיינו, שהכל מקבל וק דחוכמה. מן המוחין הנקראים ריח של המוח. ריח, אמרנו, זה חוכמה. אז מקבלים מהחוכמה של המוח, מקבלים וק ולא גר, כי הקו אמצעי מקטין את הגר דה חוכמה. ונגדין טרן דמעין מעינין, ויורדים בית דמעות מהעיניים, שסוד הדינים דה עיניים המתגלים עם גילוי החוכמה נקראים סומקה ואוכמה, אדום ושחור, שהכל נכלל בהם. ואחר כך, ונפק מנהירוי ננבשה, מנחירוי, ויצא מבית הנחיריים, אשן ואש, שהם הדינים דחותם, והם יוצאים עם הכל תפילה, הוא מושך אותם לחוץ על ידי המן שלו.
וזה שכותב, באו קלה, דנגיד לא לבר. ואם האם יורד כל התפילה הכלול, במוחין דרך הבא, כשהם רחמים אל ישראל, והם נושעים מצרותיהם. והדינים המלווים, המלווים אותה, מביאים נקמות על המצירים לישראל. אז מה התהליך? מה הוא לימד אותנו כאן? הוא לימד אותנו שבשעה שישראל מעלים תפילה למעלה, מרגישים צרה, את צרה היא ליעקב. אז הוא מעלה תפילה להשם יתברך. כי הוא סומך על אביו שבשמיים. ואז כל שערות הנפש מתגלות על האוזניים, ששם צריך לעשות תיקון. אז הכל נכנס באוזניים. איפה? דרך המקום שבו היה לנו פרסה. אז זה מגיע למוח. ואז אותו נקב שדרכו נכנס למוחין, אז מהמוח נוטף אותו אור ויוצא דרך, מגיע מהעיניים, מבית קווים, שם מבחינת חוכמה, לחותם. החותם מתקצר כי הוא צריך לתת רק כבר כדי חוכמה, ולא גר. ודרך הלחיריים יוצאים בית בחינות. בחינה אחת זה כדי לעשות נקמות ברשעים. בחינה שנייה, לתת חוכמה במסגרת חסדים לצדיקים. זה המהלך. אתה מעלה תפילה, על ידי התפילה אתה מסיר גם, מקבל אור להסיר את הרע, וגם אור כדי לפעול את הטוב. בבקשה. יש לי כמה שאלות הרב. שאלה ראשונה זה, בתחילת הפירוש כותב שהיהוד יצא מהאוויר הבינה ויוצא את הגר דה חוכמה בסוד האוויר שחזר להיות אור, אז שולט קו השמאל בסוד נקודת השורוק. רציתי לשאול מה זה שונה מזה מרצון פרטי לפני שהיה את כל המהלך הזה של כניסה ויציאה של היה התעוררות. לא הייתה התעוררות של קו שמאל. היה קו ימין, היה קטנות. במצב הקטנות אין שמיעה, רק הימים. אבל כשאנחנו מרגישים כבר מועקה, אז המועקה או הצרה שיש לנו, היא באה לעורר אותנו לעשות פעולות, לעשות, לבקש משהו חדש. אז למה זה מצריך כניסה ויציאה של היוד אל האור? יוד זה לא האור, יוד זה המלכות. של היוד אל האור. זה מצריך כניסה ויציאה. למה? של היוד אל האור. כן. לא, היוד לא נכנס לאור. אלא כשבא האור, אז היוד יורדת מהבינה. זאת אומרת, היא לא עושה יותר הפסק בבינה ומאפשרת לקבל חוכמה. אז השאלה שלי, מה זה שונה מהמצב של לפני שנכנסה היוד אל האור? המצב של, לא. היוד נמצאת באור. זה ככה בנויה האוזן. היא בנויה בצמצום בית. עכשיו כשמגיע האור, אז אם זה בא עם תפילה מלמטה, אז אפשר שבאוזן יהיה אלכסון ואז תהיה שמיעה של הכל. כי מי זה ישראל? הרצונות שלך. כשהרצונות שלך מתעוררים לבקש, כואב לך. כל מיני דברים, כל מיני התרחשויות שדרכם הקדוש ברוך הוא מדבר אליך וכואב לך. אז עכשיו אתה מעלה תפילה. כשאתה מעלה את התפילה הזאת, מעלה ביקוש, לאן אתה מעלה אותו? אתה צריך לעלות אותו לבינה. אם הוא עולה לבינה, והוא ביקוש אמיתי, אז הוא נכנס פנימה למוחין, אתה מקשיב לצרכים שלך. אם אתה לא מקשיב וזה לא עולה בצורה הזאת, מה שקורה, זה אתה מיילל, בוכה, רק אומר אין לי ולא נותנים לי ועשו לי ושתו לי ודרכו עליי וכולם אשמים ואני לא יודע מה לעשות. אבל אם אתה רוצה פתרון,
אז אתה צריך לעורר נקודה פנימית בתוכך. והנקודה הפנימית, משם אתה צריך לקבל את התשובה מנשמתך שלך, שמחוברת לבורא. ואז כשאתה מעורר את הנקודה הפנימית הזאת שלך, אז אתה יוצא ממצב הקטן הזה, שהוא רק מיילל ובוכה, אלא אתה מבין שצריך להיות בתוכה איזשהו פתרון פנימי. ואז אתה מתחיל להקשיב מעבר לצרות החיצוניות. ואז מהמוחין יוצאים שני דברים. א', באים למגר את כל העיוותים שבגינם אתה סובל, שהם גורמים לך לכל המועקה הזאת. ודבר שני, אתה מקבל גם את ההערה השלמה שתיתן לך את הפתרון ואת הדרך להתייחס לאותו מקרה. עוד רשמם. עוד רשמם. ברור כל הדעה אל בעודנין, התמשכן ומתארן כל איי. בגין כך כתיב, וישמע השם ואיחר אפו, ותיבר בה אש השם. באיש מיד, ההוא קל היתר מוחה. תנה, כתיב, עתה אלוהי אוזניך. כלומר, ארקין. שיט 100,000 ריבו אינון מריון, דגדפין, דטליאן בילין עודנין, וכולה התקרון אוזני השם. ומה די התמר עתה השם אוזניך? אוזניך בזרע פי נתמר. בכל אור שנכנס באוזניים נמשכים ומתעוררים ומתעוררים כל זה, הנעל. משום זה כתוב וישמע ויחר פה ותיבר במש השם. כי בשמעי של הקול שנכנס באוזן מתעורר המוח הפנימי, שמשם מושך הכל, רחמים לצדיקים ונקמות לרשעים. הרבה פעמים בן אדם מרגיש שיש בו דברים לא טובים, אבל הוא אומר לעצמו, אני לא יכול להתגבר עליהם. אומרים לו, אם אתה תעלה תפילה אמיתית, אז אתה תוכל שיצא ממך איזשהו כוח, איזושהי חיות, שיכולה להסיר את הדברים הרעים. למה לא כתוב? התה, אלוקי אוזניך הורה. כלומר, השפל, דהיינו שיוריד וישפיל האקים אשר באוזן, שישים אותה באלכסון, לאן ישפיל? למקום הכל. שירים את התחתון, שיעלה אותו למעלה. ויעלה את כל התפילה לתוך פנימיות האוזן ששם המוחין. זה מה שאנחנו מבקשים מהבורא יתברך, מהקדוש ברוך הוא. וזה כוח גדול מאוד. ואז מעלים את התפילה על ידי זה שהאלכסון של האוזן הסכים לרדת. הוא כבר לא עושה סיתום, אלא הוא מאפשר שמיעה. מה מאפשר לבן אדם שמיעה? מתי אתם מרגישים שאתם יכולים להקשיב? רק כששמים את האגו בצד. אם לא, אי אפשר באמת להקשיב. צריכה להיות הקשבה פנימית, לא הקשבה כדי להגיד לשני כמה הוא טועה. לא הקשבה כדי לריב עם המציאות, אלא הקשבה לראות אם מתוכי פנימה אני מצליח מהמוחין הפנימיים, מהמוח הפנימי, אם אני מעורר למשוך קול של רחמים לצד הצדיק שבי. שאני יודע שהוא צדיק, אבל אין לי כוח לפעול איתו. אני יודע שיש לי הרבה ערכים חיובים שזה כל הצדיק שבי, ואין לי כוח לפעול אותם, כי יש עליהם הרבה מאוד מועקות. כשאתה שומע את הקול הפנימי, פתאום אתה רואה שיש לך כוח להתגבר על הדברים הללו. 600,000 ריבו הם בעלי כנופיים התלויים באלו אוזניים, וכולם נקראים אוזני השם. מה שנאמר, התה השם אוזניך, אוזניך בזירנפי נאמר, כי מעשי התחתונים מגיעים כך עד זירנפי. מפרש לנו בעל הסולם. ראית שזה המשך ישיר מה שאמרנו קודם, אבל נתן לנו את זה קצת מאוד כיוון.
כבר ידעת שהחוכמה נמשכת בעולמות, היא מבינה חוזרת לראש הריחנפין. כמו שכתוב, נהר היוצא מעדן, אותו נהר עם מדרגת בינה, שיוצא מהחוכמה שנקראת עדן, ואז כאשר רוצים להזרים את אותו אור מהעולמות העליונים, הוא זורם דרך אותו נהר, שזה בינה חוזרת לראש הריחנפין, ומקבלת ממנו חוכמה, רק מה? יש לה נתיב ברור, חוכמה לא מתפרצת ככה, אלא יש נתיב שדרכו צריך לעבור האור. ולפי כך נבחנת הערת החוכמה על שם הריחנפין, שספירותיו הוא מסוד 100,000. 1,000 זה אבא ואמא, היה צריך להיות 10,000, למה 100,000? מכיוון שרוצה לומר שמקובלים ממנו, לא, הוא 1,000 בגלל שהוא חוכמה, הוא 100,000 בגלל שבינה שהיא 100, דרכה צריך לעבור אותו 1,000, אז זה נקרא 100,000. מכיוון שמקובלים ממנו רק ורק דחומה, אז הם 600,000. אז ה-600 זה מבחינת ואג דבינה, שדרך ואג דבינה עובר האור. ואם החסדים הנמשכים מעתיק, שספירותיו מסוד ריבו רב רבן, הם נעשים 600,000 ריבו. אז 600,000, אנחנו מבינים שזה מריחנפין. כאשר בא לבחינת העתיק, אז אנחנו מקבלים גם ריבו רב רבן, שהם נעשים שש, לכן נעשים 600,000 ערך הנפין, עם החסדים גם ריבו. וזהו חשבון כללי של כל המורים היוצאים למטה, על ידי העיקום שבעודין, על ידי הלחסון של, הלחסון של מקום הפרסה נמצאת בבינה, שהיא האם לכל הפרסאות, אם בלא אב, כי מדובר על נקבה. זה חשבון כללי של כל המוכנים יוצאים למטה על ידי העקום שבלודין שבזעיר אנפין, במשך שיטה אלפי שני עד גמר תיקון. למה שיטה אלפי שני? מה יקרה אחרי גמר תיקון? שאז, מה? שאז הפרסה תתבטל, נכון, ויוכל להתקבל גרדה חוכמה. וגם העיניים יעלו יותר למעלה. ויהיו למעלה מהאוזניים. ואז האוזניים יוכלו לקבל דרך הגר ולא דרך אבק. זה שכתוב שיט 100,000 ריבו ינון מרהון דגאצ'י, ונקראים בעלי כנפיים על שם הכיסויים שהם מקבלים מן הפרסה דזירמפין, שהוא סוד הקימה דודנין, שאפשר לקבל, אבל דרך הפרסה. אבל הפרסה אמרת לי שהיא מתבטלת, לא, היא לא מתבטלת, היא רק עושה אלכסון. היא עושה אלכסון ומאפשרת לתחתון לעלות למעלה. שבהם, באלכסון הזה, בהקימה דודנין, יורדים ועולים באוויר. מה זה יורדים ועולים? מלאכי אלוקים עולים ויורדים. בהם יורדים ועולים באוויר, שבית קטנות נכנסת היות באור ונעשה אוויר, והם יורדים מבחינת ואק. ובין גדלות יוצאת היוד מהאוויר והורד הפרסה, והם עולים ומקבלים על ידה בחינת גר, ונמצא שהם פורחים על ידה באוויר כמו בכנפיים. ועל כן נקראים המוחין מערהו דגאפין, בעלי כנפיים. דטליין בין ולודין, שתלויים באלו האוזניים, כלומר, באקימו דעודין. דהיינו באלכסון שיש באוזן. עוד רשמם א'.
ואת רש ממלף. מסיטרד אחד חללה דמוכה טליאן עודנין, ומחם שינטרין דנפקין מהו חללה דאו טרה, טרה חד. דנגיד ונפיק והתפתח בהו נוקווה דעודנה, לכתיב כי אוזן מילין תבחר. וכתיב ורוכן ליבות וכליות. ומסיטרה דהתפשטותה, דאו חללה, דחם שינטרין דהתפשטותה בגופה, ואתר תליב השרה. מתפשט אהו חללה, דחם שינטרין, ועוד נקרה בבחינה, ובליב הקרה בבחינה. משום דמאתר חד מתפשטין. רש ממלף, מצד חלל אחד של המוח דזירנפין שהוא צד שמאל, תלויים ממנו האוזניים. ומין 50 השערים שיוצאים מחלל ההוא. זה הוא שער אחד הנמשך ויוצא ומתפתח בנקב ההוא של האוזן. יש איזשהו נקב מיוחד שדרכו צריך להיכנס, שכתוב כי אוזן מילין תבחן. כתוב הוא בוחן ליבות וכליות, כי מצד התפשטות של המוח שבחלל ב-50 השערים המתפשטים בגוף, הנה במקום שהלב שורה, במקום שהלב שורה מתחיל להתפשט המוח שבחלל ההוא ב-50 שערים. ועל כן באוזן נאמר בה בחינה, ובלב נאמר בו בחינה, משום שמתפשטים ממקום אחד. לפרש בעל הסולם. אומר בית פרסאות עיקריות הן בזעיר אנפין. א', בראש, והשנייה בגוף. אז הראשונה שבראש, מבדלת בין גר דראש לבג דראש, שזה סוד הקימה דעודנין. ופרסה בית הוא בגוף, המבדלת בין גר דגוף שהם חגת, ובין וג דגוף שהם נהי, כמו בין עברי הנשימה לעברי האכילה. דהיינו הפרסה שבמקום החזה דזירנפין, שבפנימיות הגוף הוא מקום הלב. ולפיכך, נוהג באודין ובליבה, גם באודין שזה נמצא בראש מצד האלף, מצד פרסה האלף, ובליבה מצד פרסה הבית. סוד ההבחנה דענו להבחין אם להוציא היוד מהאוויר ולהחזיר בין הבטול שנפלו מהמדרגה, שעל ידיהם יוצא קו השמאל שהוא סוד המוח, שבחלל השמאלי דזיר אנפין. או שלא להוציא היוד מן האוויר, ולא להחזיר הבין הבטול אל המדרגה. אז במי זה תלוי? בבינה ובלב. באוזן ובלב. באיך אני שומע ואיך אני מרגיש. שאז אין גילוי למוח השמאל דזירנפין. באופן שיציאת היוד מן אוויר הוא שער א', הראשון מן ה-50 שערים שבמוח השמאלי דזירנפין. וכן, אחר כך, כשמבחין בין דינים לשליטת השמאל, נכנס בו קו אמצעי ומייחד הימין והשמאל, זה בזה. ואז מבחין בין החסדים שבימין ובין הדינים שבשמאל. אבל קודם, לפני הכל, צריך שיהיה השער הראשון הזה שבמוח השמאלי שאפשר לפתוח אותו כדי להגיע לחוכמה בכלל. אחרת כל השערים מעולים. זה שכותב מסיטרד אחד חללה, מצד אחד של החלל של המוח, תלויים האוזניים. כלומר, שיציאת היוד מן האוויר הנעשה באלכסון שבאוזן, מוציאה מוח השמאל לזעיר אנפין, שיש בו 50 שערים. ומ-50 השערים שיוצאים מהאור החלל,
זהו שער אחד, דיינו שער הראשון, דנגין ונפיק, והתפתח באונוק ודאודין, שהולך ויוצא, ומתפתח בהוא הנקב של האוזן. דיינו על ידי יציאת היוד מהאוויר, הנוהג בהקים הדאודין. מה נוהג שם? שבא אור גדול ונותן הרגשה של חיסרון גדול שמעורר את קו שמאל. שראשית הגילוי של 50 שערים דמוח השמאל שלו, שזה אמרנו מדרגת השורוק, שיש השלמת כלים, השתוקקות גדולה, נמשך ויוצא ונפתח על ידי יציאת היוד מן הפרסה שבאודנין. מסדרה דית פשוטה, ומהצד, מצד שמתפשט וחולה באתר דליבה שערים, נמצא במקום של הלב. היינו כנגד מקום החזה שבגוף, ששם שורה הלב, ושם ישנה הפרסה מבדלת בין גר די גוף לבג די גוף. אז כמו שזה קורה באודנין, כך זה קורה גם בגוף. אז אם בן אדם יודע להקשיב, אז גם הלב שלו משתנה, גם בלב הוא יכול לקבל דברים שקודם לא התיישבו על ליבו. ואז מתפשט חללה לחמשים טרן, של 50 שערים. דיינו על ידי יציאת היוד מן הפרסה, מתגלה הקו השמאלי. והמוח השמאלי, שיש בו 50 שערים, מתפשט לתוך הגוף. ולפיכך, וודה, קרי בי בחינה, דיינו אוזן מלין תבחן. וגם בלב קורא לו בחינה. הוא בוחן ליבות וכליות, דיינו. בשתי המקומות אני רואה שאנחנו, יש בחינה, גם בלב וגם באוזן. ואם בן אדם לא מקשיב באוזן, גם בלב לא משתנה כלום. הם קשורים זה לזה, כמו ראש וגוף. דיינו ששם מבחינה, ההבחנה של יציאת היוד מן האוויר, המשיך ומגלה המוח השמאלית, איזה רמבין, משום ששם עומדות הפרסות. וכן אחר האיחוד לקו האמצעי, אז זה לא מספיק ששומעים, גם צריכה להיות ישרות פנימית. מה זה ישרות פנימית? כשאפשר לשמוע ולעורר קו שמאל, אלא צריך ישרות פנימית כדי לעורר קו אמצעי, דהיינו להתחבר לערכים. זאת אומרת, לפעמים בן אדם אומר, כן, אני שומע, אני מבין הכל, אבל אתה מחבר את זה לערכים הפנימיים שלך. אתה שומע וזה מעורר בך רצונות משלך, אבל כשזה עורר בך רצונות משלך, התחברת לנקודה הפנימית או לא? זה אומר, משום ששם עומדות הפרסות, וכן אחר האיחוד לקו אמצעי, הוא מבחין בין רחמים לקו ימין, ובין דינים לקו שמאל. טוב, שאלות חזרה. מוכן? עוד רגע, אני לא מוכן. שאלה ראשונה. מה התהליך מעת הרגשת הכאב עד התפשטות האור לישראל? שאלה שנייה. מה תפקיד האלכסון שבאוזן?
וכיצד הוא קשור לאלכסון שבלב. מסוגריים בחזה. שאלה הבאה, איך יוצאים בית הערות מהחותם, מאיכן הם מגיעים, ומה תפקיד הערות אלו? עד כאן היום, תודה רבה.